התורה בסכנה, התורה בסכנה. אבל יום רביעי, יום שלישי שעבר, היה פה הרב דוד יוסף, אתם יודעים מה הוא אמר? הם רוצים ליבה. בפעם הבאה חלילה אם הם עולים, הם רוצים ליבה. ואם לא יהיה ליבה, כל התקציבים ממוחקים לגמרי מכל התלמודי התורה. אמר הרב דוד, זה קרה פעם בישיבת וולוז'ין. באו והרוסים החליטו שיהיה ליבה. ישבו הרבנים, ומי זה היה שמה? מי זה היה שמה? הרב? לא זוכר. הגדול שהיה שמה, הוא אמר, אם זה יקרה, סוגרים את הישיבה. רבותיי, סגרו את ישיבת וולוז'ין. הרב דוד אמר, זה בטוח וברור שכך יהיה. אם הם יגידו ככה, סוגרים את כל תלמודי התורה. אתם שמעתם אותי. אסור. אין מציאות לתת להם אחיזה בציפור אין אחד. אין דבר כזה. תלמודי תורה זה קודש. נקודה. בזה אל תגיעו במשיחי, אומר רש"י, אלו תינוקות של בית רבן. אסור לגעת. רבותיי, התורה, תדעו לכם, כל ההצלה של המדינה הזאת זה הילדים הקטנים האלה. זה התורה שלהם שהיא תורה שאבל פה שאין בו חטא. מי ישכיל להבין את הדברים הללו? מי חכם ויבן זאת נבון וידעים? על מה עבדה הארץ? על עזבה מתורתי. על זה עבדה הארץ. על זה אנחנו סובלים. על זה יש בר מינן צרות. תדעו לכם רבותיי, אנחנו צריכים, אתם יודעים מה זה בתלמודי התורה? יש מורים עד היום לא קיבלו שנה וחצי משכורת. אתם שומעים אותי. תראו לי בעולם אחר שאין בו תורה שמורה אחד היה נשאר דקה. וכולם נשארים ללמד. איפה יש דבר כזה? תגידו לי, הוא בא הביתה בלי משכורת שנה וחצי? מי היה מחזיק מעמד? אצלם בבתי הספר שאין בהם תורה, רק כשהם רוצים לעלות משכורת הם עושים שביתה. תראו לי פעם אחת, רבותיי, שבתלמודי התורה או בכל המוסדות של החינוך, מה שנקרא עצמאי, שזה של החרדים, פעם אחת הייתה שביתה. מעולם לא. פעם הגיעו לרב שח, עליו השלום, ואמרו לו שרוצים לעשות שביתה. הרבנים, כי לא קיבלו שנה משכורת. אמרו לו, הרב, נעשה בבוקר. זה מה יהיה עם הילדים, יהיו ברחובות! הרב שח בכה להם וצעק. הם כמעט הזדעזעו, הלכו אחורה. היה אחד ביניהם, שהיה עוד היה לו תעוזה. הרב, אז אולי כמה שעות בצהריים, ובשעות האלה הם יהיו ברחובות! אלה פחדו, הסתובבו, הלכו הביתה. זהו, המשיכו ללמד רגיל. ויש בעולם אחר דברים כאלה. שאלת הרב, שאלת המפקד, איך הביתה, איך אתה נראה אותך, תעבוד בלי כסף. אין דברים כאלה, רבותיי. אין מסירות נפש כזאת, שתבינו. אין מסירות נפש, מדברים עלינו שאנחנו גנבים, בוא נראה אותך, תביא לי מורה אחד, גבר אחד, מורה שיעבוד חודש בלי משכורת, אני רוצה לראות אותו. שהוא סובר שמגיע לו קצת יותר שכר רק שישאר, אני לא מדבר על שולי כבוד המשכורת. אין מקומות כאלה בעולם, רבותיי, מי שמבין מה זה ערך של תורה יודע. אי אפשר לשחק עם תקן לימוד של תלמוד וקודשי בית רבן, נכון, אין כסף, אבל אני לא יכול לעזוב. הילדים צריכים ללמוד. איפה יש מסירות נפש כזאת בעולם אחר, לא תמצאו אותו באף מקום.